קודם כל, זה התחיל שסתם רכבתי על קורקינט עם בת זוגתי, זה אסור, לא נורא. ואז פתאום באמת ראינו, לא, באמת עכשיו, זה ברצינות צרחות מכרישות אוזניים, באמת. ואין ספק, בחורה היא נראית נורמטיבית. אני טיילתי בהודו לפני 8 שנים, ובדרמסלה היו איזה 2 חבר'ה שאיבדו את זה. ואני ממש ראיתי אותם, אני יודע לזהות את זה. גם לי הייתה חוויה מאוד קשה, באמת, עם סמים. היא התחילה פשוט לברוח. היא התחילה לברוח, אנחנו מנסים להתקרב אליה. אל תיגעו בי, אל תיגעו בי, קופצת לכביש, כמעט שליח דורס אותה. בזמן הזה אני רואה ניידת 100 מטר ממני בסוף הרחוב, ואז פגשתי את שיר. גיא בא אליי, אמר לי שיש בחורה שמנסה לקפוץ לכביש. אמרתי לו שהוא ימשיך עם הקורקינט, אני אמשיך עם הניידת מהצד השני. ובאותו רגע התקבל לנו אירוע על איום בהתאבדות, שזה כאילו כנראה אותה הבחורה. והגעתי למקום, הפעלתי את המצלמה, עליתי למעלה, כבר ראיתי את גיא, תופס לה את היד. אתה כבר היית למעלה. מה זה למעלה? מה זה למעלה? למעלה על החניון. יש את החניון של דובנוב. כן. שזה 2 קומות, ואז באמת אני רואה אותה מאחורי מעקה בטיחות, כמו בסרט, באמת, כמו בסרט, היא מאחורי מעקה בטיחות, אל תתקרבו אליי, אל תתקרבו אליי. באתי, תפסתי אותה. מה, תפסת לה את היד? תפסתי לה את היד, לא משנה מה. כאילו, היא לא ניסתה... לא, לא, היא הייתה בתקף, בעמוק, היא הייתה בעמוק. תפסתי לה את היד, ואז הם מזילים, היא מסתובבת, באמת הצלחות מסתובבת עליי, ממש כמו דאבל לוק עליי. גיא יוחמן, אני מתה עליך. ובאותו רגע אמרתי שאני חייבת לנצל את ההזדמנות הזאת, להרים אותה מאחורי החומה, גיא עזר לי להרים אותה מאחורי החומה, הורדנו אותה. פשוט הבנו שכרגע אין סכנת חיים. המשכת לעקוב? המשכתי לעקוב, אני שלחתי לה, האמת שדיברתי איתה כבר אתמול, היא גם אמרה תודה לשיר, גם דיברה איתנו. אז בואו רגע נשמע חלק מהשיחה. גם איתך היא דיברה, שיר, בואו נשמע. מה שווה לי בראש, אני רוצה לקפוץ עכשיו, לקפוץ 3 קומות, ומישהו שנייה אחת שזה אתה. אומר לי, תעצרי, ואז אני מזהה אותך. אני ממש מודה לך, ואני באמת אצטרך לחבר אותך, ואתה תחכה חיבוק ענק. וואו. צריך לארגן איזה חיבוק ענק. לא, איך היא מודעת לזה, שזה מה שעצר אותה רגע במחשבות שלה. היא מודעת, זאת אומרת שכן הייתה באיזשהו מצב הכרתי, היא הבינה מה היא עושה. היא הייתה במצב. אני בשוק שהיא זוכרת את הכל. אני גם בשוק שהיא זוכרת, ובכלל היא דיברה איתו. אבל מהשלב הזה, ופה באמת, נורא קל לנו, גם כתבתי את זה בפוסט, קל לנו לזלזל במשטרה ופה, אבל אני לפעמים לא מבינים שהתפקיד של שוטר, וזה באמת אני חייב להגיד לך, זה פסיכולוג, זה עובדת סוציאלית, והמסירות שלך באמת זה גרם לי. אני ואביה אחר כך דיברנו, אמרנו, לא ראיתי הרבה דברים כאלה. אני אגיד משהו. אני, לא כל האזרחים היו נוהגים לעשות דבר כזה. העובדה שגיא היה שם וסייע לי ב-100%, הלוואי וכולם היו נרתמים ככה. ולכן אתה זוכה בצלש. מי? שניכם. מי? אני יכול לשאול אותו משהו שלא קשור? מה השעה? איך השעון? זה ראש אחד, עשיתי מנוי.